המנגה, שתכף גם נבין מה ההבדל בין אנימה למנגה. אנחנו רוצים להזמין, בבקשה, את עינב וקורל! יש פה צמד בנות מדהימות שלבושות, בוא נגיד בלבוש לא כל כך שגרתי. בואי קורל, בואי תשבי, טוב תשבו פה, תשבי לידי כאן, עינב. תשמע, אם השמלה הזאת היא לא יכולה להיכנס כל כך בקלות. אני חייב הסבר קודם כל מה זה השמלות האלה והאם ככה אתן הולכות ביום יום. בעיקרון לא, ככה בעיקר מתלבשים לכנסים, שזה כנסי האנימה בעיקר, והם מתרחשים כמה פעמים בשנה, בדרך כלל בעיקר בפורים, בקיץ ובעוד אירועים. ואתם קונים את התלבשות האלה? לא, רוב קהילת המתחפשים תופרים בעצמם את התחפושות. בעצם כל התחביב הזה נקרא קוספליי, שזה ראשי תיבות של קוסטיום פלייר, שזה בעצם תחפושות לדמויות אנימה, משחקי מחשב. אז איזה דמות את? רגע, אז חשוב בכלל להגיד שאנימה בעצם מדובר באותן סדרות אנימציה כמו נרוטו, בליץ', כל הסדרות האלה, שבעצם אתם מתחפשים, אפשר לומר, לדמויות אהובות עליכם מתוך הסדרות האלה. כן, והעניין הוא גם בעצם להתנהג כמוהם. זה להיות הם ליום אחד בעצם. שזה להראות אהבה לדמות. אז מי הדמות הכי אהובה עלייך? עליי? קשה לי להגיד, יש הרבה דמויות. יש הרבה. ואת מי את בחרת לגלם היום למשל? אני גילמתי את ביסקוויט מהסדרה אנטר אקסנטר, וזהו בעצם סנסei של הגיבור הראשי. שזה מורה. כן. תשמעי, אתם נראות פשוט מדהים. אני במקומכם הייתי הולך עם זה יום יום, כי זה לדעתי הרבה יותר יפה מהבגדים הרגילים. בטח הולך להיות מאוד צבעוני בכנס שלהם, ותכף אנחנו נראה עוד תלבושות מתוך האנימה והמנגה, אבל עכשיו אנחנו רוצים לראות קטע מתוך מחזמר. תספרו לי קצת על המחזמר הזה. המחזמר זה של קבוצה בשם AC Musical. כן. והם עשו בשיתוף פעולה עם המאי, שזאת האגודה לאנימה ומנגה בישראל. הם הקימו מחזמר לכנס. שקוראים לו מחזמר? פשוט זה מחזמר של סדרה שנקראת Full Metal Alchemist, והם עברתו את השירים, הם המציאו תסריט משל עצמם, ובעצם העלו את זה ככה לבמה. אז אנחנו הולכים לראות עכשיו צמד דמויות מתוך המחזמר Full Metal Alchemist. בואו נראה אותם. בבקשה. הסוף שלי, מה אני עושה? כי תתעצבן כשתראה את זה, הגורל אכזר, יש לו פתיל קצר והוא כבר נגמר. למה לא חשבתי קצת יותר לפני שנלחמתי בו? אני לא מאמין איזה פיוס, המבחק הרוס גמדי נהי. מה אתה עושה? שבור לגמרי, אני לא מאמינה. מה אתה חושב? הרסת יד שבניתי שנה שלמה. איזה מדמיל, אולי פשוט חסר חושי סמות. וקצת בוגר, זה לא יכאב, אני לא אשקר. נו טוב, אולי הגזמתי. באמת, לא מחזמר מהסוג שאנחנו רואים יום יום. אתם משחקות או משחקים צמד של דמויות כאן, ואולי באמת אפשר להראות רגע את היד שלך למצלמה, את היד שלך. השם של הגיבור הראשי הזה הוא? אדוארד אלריק. אדוארד אלריק, ויש לו מין יד כזאת ביונית ממתכת, נכון? כן. שאותה הרכיב וויל ריאש, המכונאית שלו. המכונאית שלו. עכשיו, אתה נלחמת, אני מבין, באחד הקרבות שלך, ופגעת ביד שהיא עבדה עליה שנה שלמה. כן, ולקח המון זמן להרכיב אותה, וזה גם תהליך מאוד כואב. עכשיו, תגידו, הדמויות האלה, זה דמויות שאתם משחקים אותם ככה רק בשביל המחזמר, או שגם אתם, כמו החבר'ה פה מעמי, מגלמים אותם ביום יום, נהנים לגלם את הדמות הזאת ליום אחד?
החוויה של המחזמר הייתה משהו מאוד משמח וכיפי, שבגלל המחזמר בעצם לבשנו את התחפושות ויצאנו לגלם אותם ליום שלם, ומאוד נהנינו מזה. חבר'ה, בהצלחה עם המחזמר שלכם, זה באמת מקסים. ואנחנו היינו רוצים לחשוף את הקהל שלנו בבית לעוד איזשהו צד, עוד פן, בתרבות האנימה והמנגה. שזה בעצם האופנה. אז יש לנו כאן ממש תצוגת אופנה של כל מיני דמויות. בואו נקבל את גיא, הוא הראשון שיציג לנו ו... גיא לבוש כדמות של אלן מדי בריימן. הוא הכין את התחפושת בעצמו, תפר בעצמו. הוא חובב באנימה כמו כולנו, ואחד מהקוספליירים הטובים של הקהילה. ויש לו גם סניץ' כזה קטן, נכון? כן, יש לו סניץ' קטן. שמעופף לידו. כן, זה בסדרה מעופף לידו. בואו נעבור לדמות השנייה, נעבור לגאיה, שהיא... מה זה הדמות שלה? היא אנה איי, מג'יגונקו שוג'ו, שזאת סדרה בעצם על ילדה שנוקמת בשביל אנשים אחרים, זה דמות קצת... דמות רעה. לא בדיוק רעה, אבל היא יותר... מה זאת אומרת לא רעה? קוראים לה הילדה מהגהנום, לא? אז איך היא לא רעה? נראה לי דווקא את הבנות היא דמות אפלה, היא דמות אפלה. נכון, היא קצת גם באמת דמות יומיומית. אז זהו, עכשיו היא לובשת בעצם סיילור פוקו, שזה מדי בית ספר נורא קלאסיים ביפן, שכל הבנות עושות. וזה גם הנושא של הכנס הקרוב לקיץ, שאנחנו הולכים ב-21 לחודש, שזה ממש אותו, וזה בעצם הנושא אז. היא התלבשה לכבוד זה. כל הכבוד גאיה, בוא נזמין את אבי ונראה, שימו לב את התלבושת המסוימת של אבי. מה אנחנו רואים כאן? אבי התחפש לזמנס מהמשחק על הפלייסטיישן קינגדום ארץ 2. גם את זה הוא תפר בעצמו? לא, את זה החברה שלו עינב תפרה, כמו גם את התחפושת הזאת. הוא גיימר, הוא אוהב מאוד משחקי פלייסטיישן וכל היוצא בזה. מדהים, חבר'ה, שיהיה לכם המון בהצלחה בכנס, כל הכבוד. רק עוד פעם להגיד שהכנס הוא ב-21 לחודש, יום חמישי הזה. יום חמישי הזה. תיכון גליך, רמת גן. תיכון גליך רמת גן. אני הולך להתחפש למשהו, נראה לי, עושים שם חיים משוגעים. אתה סמבוקו, כרגיל. אני דווקא פעם אמרו לי שיש לי תחפושת כזה, תספורת של דרגון בול, של יוגי-או. טוב.